מדברת. אוקיי. אני חנה מהגושרים, גננת במקצועי, בת 52, נשואה, אימא ל3 ילדים, ולפני כחודשיים הגעתי לדינה, לניקוי רעלים. בעצם הגעתי לכל הסיפור הזה כי אני חולה בדלקת פרקים זה 8 שנים, והרגשתי שעם כל התרופות שאני מקבלת אני חייבת לנקות את הרעלים מהגוף. כמה חודשים לפני כן גם עשיתי לי הפסקת עישון אחרי המון שנים, והחלטתי שאני עולה על גל הבריאות, ובדיוק דינה נכנסה ופרסמה את עצמה פה בהגושרים והצטרפתי. ומאז אני פשוט מרגישה שנגלה אליי עולם חדש. בהתחלה חששתי שזה אולי ישנה לי את החיים, ישפיע על המשפחה, אבל מלבד טוב זה לא עשה שום דבר, רק טוב. גם לי וגם לאלה שסובבים אותי. ואיך את מרגישה היום? אני מרגישה נפלא. קודם כל, אני מרגישה שבאמת אני בהרבה יותר מחוברת למה שאני רוצה לאכול. אם פעם האוכל זה היה משהו שלוקחים ואני סותמת את עצמי רק כדי להגיד שאכלתי ואני שבעה, אז לא משנה מה הייתי לוקחת ומה הייתי חוטפת. היום בעצם האוכל הוא מתוכנן, אני חושבת לפני שאני מכניסה משהו לפה, אני מתכננת בבוקר או יום לפני מה אני רוצה לקחת איתי לעבודה. זה פעם היה נראה לי דבר שאני אסחב אוכל לעבודה, מי חושב על זה? כי תמיד אני הייתי במקום האחרון. ופתאום זה בעצם שם אותי בפרונט, שאני חושבת גם על אחרים אבל גם חושבת על עצמי. אז כשאני מבשלת למשפחה, אני מבשלת להם את הדברים שהם אוהבים, ומבשלת גם לי משהו ליד ושום דבר לא קרה. מקדישה עוד איזה 10-15 דקות, ואני עושה את זה כבר יותר מחודשיים, וזה פשוט זורם, זה נכנס, בהתחלה זה היה קשה להתארגן, וברגע שלמדתי מה אני אוהבת יותר, מה אני אוהבת פחות, זה כבר נכנס לרוטינה, ואין עם זה שום בעיה להתארגן. ואיך את מרגישה מבחינה פיזיולוגית, מבחינה פיזית? מבחינה פיזית, קודם כל, אני פחות נפוחה. אין לי בעיות בעיכול כמו שהיו לי בעבר. זה פשוט לא יאומן, כמו שדינה אמרה, כשמשהו נכנס הוא גם צריך לצאת, והוא לא נתקע. אין את הקטע של הכבדות בבטן של משהו שנתקע, ואתה צריך לקחת עוד משהו כדי אולי לרכך את הקיבה, ואני בן אדם שסבל מהצירויות המון, וזה פשוט סידר לי את כל מערכת העיכול. כל העניין הזה של הדחף למתוקים, שהייתי קמה והייתי חייבת איזה משהו מתוק, אין אותו יותר. אני עושה המון ספורט, אני מתאמנת לפחות איזה 4 פעמים בשבוע, שיעורים כפולים באולם ספורט. עם כל הדלקת פרקים וזה, אני מרגישה שממש חזרתי לעצמי. היה לך קשה? התהליך היה קשה? בהתחלה בשבועיים הראשונים ההתארגנות וללכת ולקנות את כל הדברים וזה, זה היה כאילו מלחיץ. בתהליך עצמו, אחרי שבועיים, בשבוע השלישי כבר הרגשתי שאני ממריאה. ועד היום אני בעצם ממשיכה כמעט את אותו תפריט, מלבד תוספות של פה ושם גבינה שהוספתי, איזה 2-3 בשבוע, איזה בשר הודו, אבל מבחינת התזונה אני ממש ממשיכה את מה שהיינו בסדנה. את ממליצה לאחרים לעבור תהליך כזה? בהחלט, לכל אחד. כל אחד, חבר'ה, גלו את עצמכם. נהדר, המון תודה חנה. בבקשה.